ועוד בעניין הזה, פרשננו יעקב ברדוגו, בניגוד לתחזיות, סמוטריץ', שלא נשאר אחרון לחתום על ההסכם הקואליציוני. למה בניגוד לתחזיות? עם התחזיות עצמם. בצלאל סמוטריץ' שינה אסטרטגיה לפני 4 ימים, מהרגע שהוא הבין שהאסטרטגיה הקודמת כשלה, בעיקר אל מול הציבור שלו, הוא התעשת, ובעיקר שינה את הסעיף המרכזי שלו, שאומר שהוא לא יקבע והוא לא ינווט, והוא נכנס להיות שחקן. התנאי הבסיסי שלו במסע ומתן עם בנימין נתניהו היה, אני אגמור, אני אסיים ראשון, כל מה שהוא קיבל הערב, אולי עם מה שנקרא תיקונים קטנים, הוצע לו כבר לפני שבועיים. אנחנו מכירים את שיטת המסע ומתן של בצלאל סמוטריץ', אבל זה נגמר, ולכן בניגוד למה שאת אומרת, זה שינוי אסטרטגיה. הוא עבד מאוד מאוד קשה כדי להיות הראשון, כדי לבוא עם אותם הישגים כרגע לציבור שלו. איך אגב, אותם הישגים היו לפני שבועיים בידיו. אבל, ופה עכשיו הסיפור היותר משמעותי, בצלאל סמוטריץ' הולך להיות שר האוצר של מדינת ישראל, ויש לזה משמעות מאוד מאוד גדולה, בתקופה כלכלית מאוד מורכבת. שר האוצר של מדינת ישראל, בדמותו של בצלאל סמוטריץ', הוא שר אוצר קרוב יותר למה שנקרא הליברטנים. כן. יותר מה שנקרא פחות סוציאליסטי, יותר מול ועדי העובדים. יכול בשונה להיות... מדרי. בשונה... מהותית מדרי, כן. למרות שדרי יהיה לו את מה שנקרא את החלוקה שלו במשרדים החברתיים שלו, הבריאות והפנים, אבל אני רוצה להתמקד בבצלאל סמוטריץ'. יכול להיות שזאת תהיה הפתעה גדולה של הממשלה הזו, כיוון שאנחנו נהיה עדים, אם אנחנו הולכים לפי הדעה ואנחנו מכירים את האידיאולוגיה הכלכלית של בצלאל סמוטריץ' ומאיפה היא באה, לאימותים נרחבים במשק מול ההסתדרות שהרבה מאוד שנים גם ממשלות הימין לא עשו, כן. ויכול להיות שיהיה פה גיבוי גדול של בנימין נתניהו. רפורמות רבות מאוד בתחום של חופש כלכלי יהיו פה. אני מצפה לתקופה מאוד מעניינת ואפילו טובה. מי שעוקב אחרי הכלכלה העולמית מבין שכרגע, ומסתכל נגיד על בריטניה, מבין שכרגע שר אוצר קרוב יותר בדעותיו לדרך הליברטנית, חשוב יותר לישראל משר אוצר סוציאליסטי, ופה תהיה לנו הפתעה גדולה. ברגע שסמוטריץ' לא יקבע וינווט, אלא ייצר שיתוף פעולה עם הליכוד ועם בנימין נתניהו, הרי שההצלחה שלו כמעט מובטחת בעניין הזה, עם הרבה מאבקים, אבל תקופה מרתקת לפנינו. טוב, ענה מעניינת, אנחנו מתקרבים גם לחלוקת התיקים בליכוד. כמה גדול האתגר הזה שם? תראי, אני יכול להגיד לך עכשיו ככה בחצי חיוך, שהליכוד השיג הישגים עצומים במסע ומתן הזה. חוץ, ביטחון, אלה התיקים המרכזיים, כן. שבהם מנווטים את ישראל, אבל חינוך ומשפטים, אלה התיקים הכי משמעותיים של מה שנקרא החברה הישראלית. זאת אומרת, גם מדיניות החוץ וגם מדיניות הפנים של ישראל, במושגים המרכזיים, הליכוד שומר אותם לעצמו. אני יכול להגיד שבנקודת הזמן הזו, כפי שמסתמן, לליכוד יש הישגים עצומים. תוסיפי לזה את משרדי התחבורה והאנרגיה, הרי שלליכוד יש כרגע חבילה גדולה מאוד של תיקים בכירים, אבל יותר מזה, הם מאוד משמעותיים למה שנקרא תפיסת המדיניות של ישראל. בפנים ובחוץ, יושב ראש הכנסת מטבע הדברים יגיע לליכוד, ולכן גם השליטה, כן. על מוסד החקיקה. אני חושב שלליכודניקים אין הרבה מה לכעוס על ההישגים שהם מקבלים כרגע, במסע ומתן הזה. יש סיכוי, ברדוגו, שנראה את אחד מחברי הכנסת מגוש ישראל כץ מקבל תפקיד כדי לפרק את הבלוק שם? תפקיד בכיר? דיברנו על תפקיד שר ביטחון או משפטים? אני לא יודע מה זה הבלוק, אני לא יודע מה זה הסיפור הזה, אבל אני יכול להגיד שכל אחד ראוי שם לתפקיד. אני לא חושב שיהיה פה עניין של הפרד ומשול. חבר הכנסת אמסלם יצא גבוה ברשימה, ומטבע הדברים הוא רשאי וזכאי, כן. לקבל תפקיד, אז אף אחד לא עושה לו טובה. ישראל כץ, חבר הכנסת כץ, הוא בכיר בליכוד, אבל המיקום שלו הוא אחר. אני לא חושב שיהיה פה הפרד ומשול. אני רואה הרבה מאוד ימים, לילות לבנים בתוך הליכוד,
אבל כן. אני לא רואה שם שום סוג של מרד. לליכוד יש חבילה נכבדה מאוד, נדמה לי 18 או 19 שרים, סגני שרים פלוס, ראשי ועדות, יש פה נתח עצום מכובדת. של חלוקה, וכמו שאמרתי קודם, כן. גם החוץ וגם הפנים בידיהם, חינוך ומשפטים ותחבורה, הישג עצום לליכוד בעניין הזה. פרשננו הפוליטי יעקב ברדוגו, תודה רבה לך תודה על הדברים רבה. האלה.